לענייני אמונה, והשאלה שהתעסקנו בה, התחלנו להתעסק בה אחרי שדיברנו על תקופת בית ראשון שבה עם ישראל לא הצליח להתגבר על יצרה לעבודה זרה, והיה צורך לדכא את הכוח הזה, שהוא במקורו הוא כוח חיובי, הוא כוח של רצון לקרבת אלוקים, לדבקות בהשם, רק שהוא מופיע באופן לא מבוקר ולא מסודר, ואז הוא הופך להיות עבודה זרה. וראינו שהגמרא בעבודה זרה, הגמרא ביומא אמרה שהתפללו וביטלו את יצרת עבודה זרה, ואז התחיל מהלך של תקופת בית שני שאין בו נבואה, כי ברגע שיצרת עבודה זרה נחנק, אז מקורו שזה כוח הנבואה נפל. ושאלו כיצד ייתכן, איך יכול להיות שאנשים הגיעו למצב כזה של עבודה זרה? איך הם הגיעו למצב כזה שהם נפלו בעבודה זרה? והסברנו בפעם הקודמת שהכוח הזה של האור של הנבואה, האור של השראת השכינה, הוא אור כל כך גדול, זאת עוצמה כל כך גדולה, כל כך מאירה, כל כך חיה, שצריך כלים בריאים, צריך כלים חזקים. ומה בונה את הכלים? מה שבונה את הכלים זה הירידה לפרקים, הדקדוק במצוות. אבל בדור של בית ראשון הייתה מציאות של עוצמה גדולה, של נבואה, בלי ירידה לפרקים, בלי לקיחת אחריות על מעשה המצוות החולתי, היומיומי, הגליפי. היו אנשים עם הערה גדולה, עם עוצמה נבואית גדולה, אבל לא הייתה החוש, הירידה לפרקים, הצד הזה היה חלש. וברגע שהיה זלזול במצוות, אז לא נבנה כלי. ברגע שלא נבנה כלי טוב, כשכלי הוא לא חזק, אז יש סדקים ויש אפשרות לפחות לא בריאים להתפרס בצורה לא בריאה ולא נכונה. דיברתי אתכם על חנניה, מישאל ועזריה? כמו שעברה? לא. לא. אז נדבר קצת על חנניה, מישאל ועזריה. זה מה שקורה בתמונה, ואז נראה את העיקרון הזה בעין היה. היום אנחנו עובדים את העין היה, זה עד שאנחנו גומרים אותו, לא יוצאים מפה, עד שאנחנו גומרים את העין היה. חנניה, מישאל ועזריה. חנניה, מישאל ועזריה, אומרת הגמרא, שהם הלכו להתייעץ עם יחזקאל הנביא, האם לא להשתחוות לצלם, האם יקרה להם נס. והנביא אמר להם שלא יקרה להם נס, והם הלכו אף על פי כן. כתוב בספר דניאל, כדאי לכם לקרוא את ספר דניאל פרק ג', כדאי לקרוא את כל ספר דניאל, עוד פרק ג' מדבר על העניין שלנו, נבוכדנצר שהוא כבש את העולם, שהגמרא אומרת שבימיו של נבוכדנצר לא היה בת צחוק, אף אחד לא חייך, הוא הטיל את אמתו על כל הבריות, הוא היה אוכל כל יום לארוחת בוקר ארנבת חיה, ארנבת חיה, הוא היה אוכל כל בוקר ככה כדי לפתח את כוח האכזריות, הוא חריב את העולם, בלבל את העמים, יצר כביכול סדר חדש. זה נבוכדנצר? כן. ונבוכדנצר מבקש שיעמידו בפניו, יביאו לו נערים בריאים שיעמדו לשרת, שריתים בפני המלך. מבקש מבית המלוכה
חנניה, מישאל ועזריה, הם מזרע בית דוד. והם מתבקשים, הם מתבקשים לאכול את פת בג המלך. פת בג המלך זה בעצם המזון המלכותי, והם אומרים בישולי עקום יש איסור על יגיעי נסך, הם מבקשים ממשר הטבחים שם לאכול זרעוני. המשר הטבחים אומר, אם אתם תאכלו זרעוני אתם תהיו כחושים, והמלך מבקש ממני לדאוג שאתם תהיו בריאים, שהם יהיו אנשים שעומדים לפני המלאצים, להיות אנשים חזקים, להיות אנשים עם כוחות, להיות אנשים בריאים. והם מתעקשים, אומר לו דניאל, תן לנו בבקשה, אומר להם דניאל, תן לנו בבקשה ניסיון. והם מבקשים ככה כמה שבועות לאכול זרעונים, ולא משתנה צורת פניהם, הם שומרים על עצמם ככה עם לחיים סמוקות, בריאים. ורואה זה פלא, נושאים חן וחסד בעיני כל רואים, ככה כל ימיהם הם אוכלים זרעונים. טוב, אני מבקש לעצור פה בתיאור הזה, תכף נראה מה הקשר לסוגיה שלה. אז אמרנו שברגע שאדם מתרפא מהפרטים, ברגע שאדם לא מקיים את המצוות כמו שצריך, אין לו יכולת לעמוד מול דברים גדולים. אנחנו לא שייכים לאסכולה שאומרת העיקר זה הכללים, העיקר תלמד אמונה, העיקר תדבר על דברים גדולים, אבל פרטי המצוות זה דברים שוליים, זה דברים פרטיים, זה דברים קטנים, העיקר זה המגמות הגדולות. הנבואה היא תמיד מדברת על דברים כלליים, הנבואה לא אומרת לך מה לעשות, איך לפעול. היא מדברת על דברים כלליים, היא מדברת על דברים גדולים, על דברים משמעותיים, חזון גדול, אבל היא לא יורדת לפרטים. אנחנו מבקשים לבנות קומת יסוד, חייבת להיות קומת יסוד של לימוד גמרא, של לימוד הלכה, של דקדוק במצוות, של הקפדה על קלה כבחמורה. וברגע שאדם מדפק במצוות והוא מדייק והוא מקפיד על קלה כבחמורה ונוהג לצאת ידי חובת כל השיטות והוא מהדר באמת, אז הוא בונה גוף בריא ועד הנשמה מופיעה בו באופן בריא. אבל אם אין ירידה לפרטים, זה פוגע. כן, מה שאמרת שהמצוות הן כלליות, כן, אבל הנבואה זה משהו כללי. שמואל מופיע ששאול נבדל לו על המזוכת חמור, כאילו הוא עלה כמו בן אישי לשאול את הנביא, כאילו איפה התנות? נכון, כאילו הוא פרטי שולי. נכון, הוא עלה ולרואה ולשאול על משהו פרטי, אבל מה עושה לו הרואה? ממליך אותו למלך. פתאום הוא ממליך אותו למלך, הוא אמר מעניינים אותו התנות. בסדר? טוב, אז בוא נראה פה את העניין. יש כאלה שאומרים תפיסת עולם, זה לא צריך דיוק במצוות, דקדוק במצוות. יש אגודה של, זה קשור מאוד לתנועה הרפורמית, זה קשור לרבנים בתוך הציבור שלנו שמדברים באופן רפורמי, שהם כל הנושא של דקדוק וירידה לפרטים הוא לא הכי אבל בוא נלמד עניין. אז אמר רב עמי בר מתנה, אמר שמואל, כן, הגמרא אומרת כך, אמר רב טוביה, אמר רב יושיע, כל המרפא עצמו מדברי תורה אין בו כוח לעמוד ביום צרה, שנאמר התרפית ביום צרה צר כוחך. אמר רבי עמי בר מתנה, אמר שמואל, אפילו מצווה אחת, שנאמר התרפית מכל מקום. אדם שמתרפא אפילו ממצווה אחת, אז לא היה לו כוח לעמוד ביום צרה. מה הקשר? הוא לא קיים מצווה אחת כמו שצריך. אז למה זה פוגע בו? אומר הרב, תסתכלו בפנים, הצדדים של כל המצוות כולם, יש לכל אחד מהנה אופן מיוחד שמקשר את האדם אל הדעות הקדושות והנשגבות שהן יסודי המצוות.
זאת אומרת, כל מצווה, אנחנו מקיימים מצווה, זה נראה לנו משהו קטן, אבל בכל מצווה יש כוחות אדירים, יש עומק גדול, יש שפע רוחני גדול, שהוא מצטמצם ובא לידי ביטוי במצווה הזאת. וכשאתה מקיים את המצווה כהלכתה, העוצמות שתמונות בתוך המצווה משפיעות עליך ובונות את האישיות שלך. למשל, דוגמה, סוכה, מצוות סוכה. כן, אתה לוקח כמה דפנות, סחק, נראה לך משהו מאוד מאוד הגמרא אומרת שזה זכר לענני השבות. כשאתה נכנס לסוכה עשית מעשה מצווה פרטי, וכשאתה נכנס לתוך הסוכה אתה בעצם נכנס תחת לענני הכבוד, עד כדי כך שכתוב בהלכה שאסור להכניס גוי. גוי לא נכנס לסוכה, כי שם זה מקום השראת השכינה, זה מקום התייחדות בין, בין כנסת ישראל לבין קודש הבריחו. מה? סוכת הנשיא. טוב, לא יודע אם אנחנו מדברים על ההלכה, לא על הפוליטיקה. מי נראה נשיא? לא, מה אני מנסה לומר? זה נראה מצווה קטנה, נכון? מצווה פשוטה, אבל יש בה הערות גדולות. זה כמו לקחת כדור קטן, בולע כדור קטן, ואתה לא יודע איך הוא משפיע עליך. ברגע שנכנס לגוף מתפרקים כל הוויטמינים, יש בו אלפי ויטמינים שמשתחררים ובונים את הגוף שלך. כל מצווה יש בה רעיון גדול. מה זה המצוות? זה רעיונות מאוד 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 גדולים, מאוד מאוד עמוקים, שכל הכללים של התורה, כל המגמות של התורה, כל האידיאלים של התורה מקופלים בתוך המצוות האלה כמו גלולות. וכשאנחנו מקיים את המצווה אנחנו נפגשים עם האור הפנימי של המצווה, שהוא מפתח אותנו, הוא בונה אותנו, והוא נותן לנו כוח. הצדדים של כל המצוות כולם, יש לכל אחת מהן האופן מיוחד שמקשר את האדם אל הדעות הקדושות והנשגבות שהם יסודי המצוות. כל מצווה שאדם עושה הוא מתקשר לדעות גדולות, לאידיאלים גבוהים. על כן, כל מצווה פועלת על חלק רשום לעצמו בכוחות נפשו. כל מצווה שאדם עושה היא פועלת על נקודה מיוחדת בכוחות הנפש. היא פועלת על מידת הענבה. יש מידה שאדם עושה, היא פועלת על מידת הענבה. יש מצווה שאדם עושה, היא פועלת על יותר ישרות. יש מצווה שהוא עושה, והיא פועלת על סליחה, שמחה. יש כל מעגל השנה. כל מעגל השנה. יש כל מצווה שהיא בונה כוח באישיות שלי. היא נותנת מזון, כמו שיש מזון שבונה לי את האצבע הזאת, ויש מזון שבונה את האצבע הזאת, יש מזון שעובר לעיניים, ויש מזון שבונה את הלב. יש לנו רמה איברים גופניים שהם לבוש של רמה איברים רוחניים, והאיברים הרוחניים האלה זקוקים לרמה מצוות עשה, והגידים הרוחניים שלנו זקוקים לשסע מצוות לא תעשה. וכל מצווה בוא נגיד עד כדי כך שאומר החפץ חיים, למשל כשאדם לא נזהר בשמירת הלשון, כן? אדם לא נזהר בשמירת הלשון, אז נפגמת לשונו, האיבר הרוחני שלא נפגם. אנחנו לא רואים את זה, אנחנו לפעמים גם לא מרגישים את זה, אבל זה קיים. כל מצווה שאדם עושה היא פועלת על איבר רוחני מסוים. אם אדם שומר את עיניו ושומר את ליבו, אז עיניו מתחזקות מבחינה מוכנית. אם אדם שומר את לשונו ומקיים את המצוות, אז כוח הדיבור שלו מתקן. יש מצוות שהן במחשבה, כשאדם מניח תפילין זה פועל על המחשבה, על היד כנגד הלב, על הראש כנגד המוח. כל מצווה בונה איבר מיוחד באיברים הרוחניים שקיימים בגופו הרוחני של אדם ישראל. לכן יש רמח מצוות עשה ושסה מצוות לא תעשה. רגע, רק שנייה. על כן, כל מצווה תגידו בפנים פועלת על חלק רשום לעצמו בכוחות נפשו. אז למה זה חשוב? תסתכלו ביחד. שלעת צרתו, שמה קורה? בעל האדם צרה. מה קורה כשבעל האדם צרה? מה הוא צריך? כוח, נכון?
צריך כוח. מאיפה אדם שואב כוח? מהאוצרות שיש לו. רוח איש, יש פסוק כזה, נא ללמוד בעל פה, רוח איש יכלכל מעצהו ונפש נחאה מישא. עוד פעם, אני חוזר, רוח איש יכלכל מעשהו ונפש נחאה מישא. כשלאדם יש רוח פנימית, אז היא מרימה אותו, אבל נפש נחאה. מי שמאבד את כל אדם שהוא נכנס לדיכאון, אף אחד לא יכול להרים אותו. יש לאדם רוח. היה לנו חבר בכפר דרום שנפצע אנוש, באנו לבקר אותו שבוע שבועיים, הוא שכב ככה. בשבוע החמישי ראינו פה שהוא קם. מה זה הוא אמר? הגמרא בשבת אומרת, חי עושה את עצמו. ברגע שאדם הוא חי, הוא יכול להתמודד עם כל דבר. מה מחיה את האדם בעת צרה? כשבא לאדם צרה, אז הוא צריך כוחות נפש. איך הוא התמודד עם הצרה? הוא צריך עולם, עולם פנימי. הוא צריך סדר, הוא צריך יציבות נפשית. כשיש לאדם יציבות נפשית, הוא יכול להתמודד עם כל צרה. אם הוא קיים את המצוות כמו שצריך, הם בנו את כוחות הנפש. ואז כשמגיע הצרה, שנעת צרתו ימצא פינה מיוחדת של נוחם ועוז. זה נותן לו כוח, זה נותן לו שאר רוח. אני חושב שסיפרתי לכם, נכון? אני לא טועה, סיפרתי לכם, אני כבר לא זוכר את הפרטים, את שמות הרבנים בתקופת השואה. היה יהודי אחד שהיה מקושר לרבי מסוכותשוב, רב קהילה, והוא כתב לו שהם התחיל לראות להבין שהגרמנים משמידים יהודים. אז הוא צריך לשלוח לו מכתב, אבל לא היה לו, לא היה לו אפשרות איך להעביר את המסר, שלא יתפסו אותו. אז הוא מצא יהודי אחד שהיה נראה כמו גוי, שהוא גם לא מעל בגלל שהוא היה חולה, והוא כתב לו פתק שהדודה אסתר אני לא אומר בדיוק את הסיפור, כי אני לא זוכר את הפסוקים, אבל אמר לו הדודה אסתר מדירה 4, קומה 4, דירה 27, באה לבקר. הוא כתב לו את זה בהתחלה עם עיפרון, נגמר העיפרון, הוא כתב את זה בדם. זה הגיע לרב מסוכותשוב, הרב מסוכותשוב הבין את זה. הכוונה שם הייתה לפסוק במגילת אסתר, כן? יש לנו פה עסק עם המים, איש צר ואויב. כן, דודה אסתר, תסתכל במגילת אסתר, תשלח לנו שם את הפסוק ותראה ש... כן, כי נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולבד. זה הפסוק. כי נמכרנו אני ועמי. מי שיש לו עם השתנה, תחסו את הפסוק, תגידו לי איפה זה. כי נמכרנו אני ועמי. כן? אז הוא ענה לו. תשובה. הדוד דוד מדירה כך וכך, קומה כך וכך, נמצא את זה. פרק זק, אז הוא אמר, וככה, אז הוא אמר, הדודה אסתר מקומה 4, דירה 7, באה לביקור. זה כי נמכרנו, אני מאמין. אז הוא אמר לה, הדוד דוד, ממקום פלוני, אצלה. נתן כתובת, אז הכתובת הייתה תהילים. גם כי ילך בגי צל מוות, לא יראה רע, כי אתה עם מדהימה וכוונה. הוא אמר, בכל צרה, הקדוש ברוך הוא איתנו. מי יכול להגיד את זה? מי שחי את זה. אבל מי שלא חי את זה, מי שלא קשור לתורה, מי שלא קשור למצוות, מי שלא בונה עולם רוחני, מה אם מגיע הצרה? היא שוברת אותו, הוא מתנפץ. בסדר? נמצא גם כי ילך בגיל תנועה, ואתה מוצא? כך ג' ד', זאת אומרת, הדוד דוד מקומה ד' דירה 23 אצלה. כן? גם כי ילך בגן את המוות לא יראה, כי אתה ימדים. איפה אדם שואב כוחות ואת שרה? מעולמו הפנימי, מה שקיים אצלך בעולמך הפנימי. מרים פרץ הייתה פה, מאיפה היא שאבה כוחות ביום צרה? מעולם פנימי. אדם שאין לו עולם פנימי,
ברגע שמגיעה שרה ומתרסק, איך בונים עולם פנימי? מדרשות? לא רק. מלימוד אמונה? לא רק. צריכה להיות תמימות, שלמות, בקיום תורה ומצוות ובלימוד תורה. ורק בשומרו, תסתכלו בפנים, רבותיי, ורק בשומרו את כל מצוות השם. רק אדם ששומר את כל מצוות השם, ולא שר מכל אורך צדק, בטירוף פלוס, בתוספת של השירו כענייניו הנפשיים על ידי אור תורה, ומצד אחד מדגדג על קלה כבחמורה, הוא קם בזמן התפילה, הוא מניח תפילין, הוא מקיים מצוות צדקה, הוא שומר שבת, הוא נזהר במחנות אסורות, שנמצא במצב של מתמיד של שמירת העיניים ושמירת הלב. זה מפיץ אור פנימי, זה בונה עשירות פנימית, ואז יש לו יכולת להתמודד עם כל צרה. למה? כי גם כי ילך בגי תלמדת לא יראה רע, כי אתה עימדי. איך אני יודע שאתה עימדי? כי אני השתבטתי, אני התאמצתי כשהייתי בבית המדרש, אני בניתי עולם רוחני. העולם הרוחני הולך איתי כל הזמן ומלווה אותי ובונה אותי ותומך בי. אפשר לקחת את האדם כל קניין, אבל את קניין הרוח, את הנפש, את מה שאתה בונה ברוחה פנימי, אף אחד לא יכול לקחת לך. אפשר לפגוע בגוף, כל הפגיעות הן חיצוניות. איך נראה איך שהרלב"ג מסביר את זה, זה נפלא. כן, כשאדם רוצה מתאבד, זה משפיע על כוחות הגוף שלו, אדם מניח תפילין, זה משפיע על היד, זה משפיע על הצד הרוחני שביד, משפיע על הלב, על היד כנגד הלב, אומר השולחן ערוך, ועל הראש כנגד המוח, זה לשבד את התאוות ואת המחשבות לבורא, אומר השולחן ערוך. ורק בשומרו את כל מצוות השם ולא שר מכל אורך צדק. א', הוא מדקדק, הוא מדייק, הוא מוסר את הנפש על המצוות, והוא גם מוסר את הנפש על לימוד תורה. אז בצירוף העשירו קנייניו הנפשיים על ידי אור תורה, אז נמצא עצמו מאושר מכל צד. הכוונה מאושר, מה הכוונה מאושר מכל צד? אישור. מה זה אישור? מה זה מילה אישור? מה זה מאושר פה? שהוא יהיה שמח? לא, מה זה, מה הכוונה פה מאושר מכל צד? מזוזקה. מילה נרדפת למילה מאושר. כן. לא. חכים. לא. חזק. חזק. מאושר. חזק, הוא נמצא את עצמו מאושר מכל צד, הוא חזק מכל הכיוונים. למה? כי הוא מבוטח מצוות, מעשים טובים, תורה, הוא בנה עולם נפשי, אז הוא חזק מכל הצדדים, שום דבר לא יגבור אותו, שום דבר לא יפיל אותו, הוא ידע להסתדר עם כל צרה. אני פעם שאלתי, כשהלכתי ביום החתונה שלי, עשיתי סבב רבנים, אז הגעתי לרבע מסתוך עוד שוב. רבע חדש. אז אמרתי לו, הרבי, תן לי ברכה לחתונה. אז הוא אמר לי, לברך, אני לא יודע. הרבע אמר לי, לא. אם, אתה יודע מה הברכה? אם תשמור על כל מצוות השולחן ערוך ותדקדק בהן על קלה כבחמורה, זאת הברכה. לעולם לא תהיה, לא תהיה לך בעיה בביתך. כי מי שמקיים שולחן ערוך, איש ואישה זכו שכינה ביניהם. איך מביאים שכינה? שכל צד נאמר לרצון השם. לכן רב שלמה זלמן אוירבך בחתון, בלוויה של אשתו, הוא אמר לה, שלום זמן אוירבך אמר לאשתו בלוויה, אני לא מבקש ממך מחילה. את יודעת שאני לא צריך לבקש ממך מחילה, כי כל מה שנהגתי בך היה בתכלית הדיוק על פי השולחן ערוך, ועולם לא פגעתי בך. לא עצמה. אדם אמרו לו רבנו, עד כאן? כן, עד כאן. ברגע שאדם הוא נאמן עד לתורה, אז הוא מאושר, הוא חזק. וכאן הביטוי מאושר. מתי אדם מאושר?
כשהוא בריא, כשהוא חזק. בריא וחזק מאיזו בחינה? נפשית, רוחנית, שאדם שמח עם עצמו, טוב לו עם עצמו, הוא מתקדם, הוא בונה, הוא יודע שהוא ישר, הוא יודע שהוא צדיק, הוא יודע שעולם הפנימי הוא ישר, הוא לא רקוב, הוא לא נגוע במידות רעות, הוא לא נגוע בעבירות שמטמטמות את הנפש, הוא יודע שהוא נקי, אז הוא שמח. אז ימצא עצמו מאושר מכל צד, להיות בטוח גם ביום צרה. אבל מה קורה כשאדם לא הולך בדרך הזאת? תסתכלו בפנים. מי שלא מסתכל בפנים לא מבין. אתם רואים את זה? אני שלוש שורות מלמטה. אבל כשיפנה לבבו להתרפות גם עם מצווה אחת, יש אדם שאומר, לא, תשמע, המצווה הזאת עזוב אותי, זה לא בשבילי, זה לא בשבילי, קשה לי, עזוב, קשה לי, אני לא מסוגל. שקרוי מומר לדבר אחד, אבל כשיפנה לבבו להתרפות גם מצווה אחת על ידי התעתו, צריך להיות כתוב פה, הוא מטעה את מי? את עצמו. בדמיונות כוזבים של תאוות המדומות. הרבה פעמים אדם עושה חשבון, אם אני עושה מצווה אני מפסיד תאווה, והוא בטוח שהתאווה המדומה הזאת זו תאווה מדומה, זה דומה לחיים. למה זה תאווה מדומה? כי זה דומה לחיים, אבל זה לא באמת החיים. כן, אדם שיושב מול האייפון בעין, כן, הוא בטוח שעכשיו יש לו סנניח חברותה, והוא עכשיו יושב מול האייפון, והוא אומר עכשיו הוא באמצע המתח, באמצע, הוא בטוח שעכשיו אם הוא עוצר באמצע משהו יחרב, משהו ייפול. אבל רק כשזה נגמר האדם מבין שזה לא הוא, שזה מדומה. החיים האמיתיים הם בבית המדרש, החיים האמיתיים הם ברוח, החיים האמיתיים הם בקודש. לכן זה אייפון בעין, אייפון באלף בלעד, אבל זה מעייף את הנפש, זה פוגע בנפש, זה תאווה שהיא נראית כדבר שמביא חיים, אבל זה מדומה. זה מאוד דומה לחיים, אבל זה לא החיים. למה הרב קורא לזה מדום, תאוות מדומות? כי זה מאוד דומה לחיים, אבל זה, לא, אבל זה רק דומה. זה כמו שתלך, אני זוכר שהורים שלי חזרו בהתפעלות, הם היו בארצות הברית, במוזיאון השעבה, והדוד שלי, הבין לנו, הם היו טיול משפחתי, יש להם תמונות, שהדוד שלי בא, וככה מחובק עם בגין, ואחרי זה שלו תמונה הוא מחובק עם קרטר, הוא מחובק עם סעדת, מחובק עם מסרפי. אבל זה מדומה, זה פסל, זה מדויק. אתה בטוח שזה בגין, אתה בטוח שזה סעדת, זה מדומה. יש אלילים מדומים. כל התרבות הזאת של האייפון ושל כל העולמות האלה, כל העולמות האלה של עולמות וירטואליים, זה, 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 זה דמיוני, זה לא אמיתי. אז אדם לפעמים מוכן לאבד מצווה בשביל תאווה מדומה. הוא מתרפא, הוא נחלש. העולם, אז מה קורה? העולם הרוחני שלו מתחלש. אתה מבין? מבינים? אז אדם כזה שהוא התרפא, שהוא מתרפא אפילו במצווה אחת, אז מה קרה? נפגמו אצלו האיברים הרוחניים שלו, הוא מאבד את העוצמה הפנימית שלו. אז בבוא עת צרה, תסתכלו בפנים, אז בבוא עת צרה יסיר התבלול של הישען אל הדמיונות מעיניו. תבלול הכוונה, פתאום, תבלול זה מין בלבול, תבלול זה מין מחסום על העיניים. פתאום שמגיע צרה, הוא היה בטוח שהדמיונות בנו אותו. פתאום מגיע צרה, ומה קורה לו? הדמיונות עוזרים לו? הסרטים שהוא ראה עוזרים לו? המשחקים שהוא שיחק עוזרים לו? לא! אז הוא אומר, וואי,
אז איך אני אתמודד עם הצרה? שיתמודד עם צרה צריך כוחות נפש, צריך עולם פנימי. לא רק זה, שאין לו כוח לעמוד, יחרידו הוא מאוד הרוע הגופני העומד לבלע את כל הטוב הדמיוני לעיניו. בא לפניו, בא לפניו צר, אבל דרך הצרות הן גשמיות, והוא לא אויב. הוא בטוח שאם עכשיו הוא ינצח אותו, אז הוא ימות. האויב הוא. הוא בעצם הולך לאבד את כל הטוב הדמיוני שלו. כי אדם כזה שמשתעבד לעולם התאבצני, הוא בעצם משתעבד לעולם הגופני. והוא בטוח שמה זה החיים? מה זה החיים? הגוף הוא הנפש? אז הוא בטוח שעכשיו באה צרה, צרה בדרך כלל מה היא מאיימת? על הגוף. צרה יכולה לאיים על הנפש? מישהו יכול לגנוב לך את הנפש? אתם מכירים את הסיפור הזה שרבנו יונה מביא, שאחד נסע בספינה, הוא נסע בספינה, והיו שם מלא אנשים עשירים, וכל אחד התפאר באושרו, ואז הם אמרו לו, היי, אתה, מי אתה? מה האושר שלך? אמר להם, אני, יש לי מטמון, סמוי מן העין. סמוי מן העין? מה מטמון? בלוי, לבוש ככה בלוי, אמר, יש לי מטמון, סמוי מן העין. אז הוא כאן צחקו עליו, איפה הכסף שלך, איפה האושר? תפסעות תעמון יד שודדי כמו בסרטים עם האו שאין לו יד עם הרטיות על העין, תפסו אותה, השתתנו להם על הספינה, לקחו את כולם בשבי, ואז באו לפדות אותם. אף אחד לא נוכל לפדות את העשירים האלה. פתאום שמעו העם, האנשים שבא אנשים שבמזח שמו שהספינה נשבטה, ושראש הקהילה, ראש הישיבה, הרב הגדול, מעוז ומגדול, הוא גם בין השבועים. אז הם היו מוכנים לשלם עליו כל חופר. מי זה היה? האדם הבלוי. אז הם התחנפו אליו העשירים, תגיד להם, עסקת חבילה, שיפדו גם אותנו בזכותך. זה אומר, מיד, נעשה לכם. אומר רבנו יונה, אוצר התורה, אף אחד לא יכול לגנום אותו. שודדים יכולים לגעת בגוף, הם יכולים לגעת בכיס, הם יכולים לגעת ברכוש החיצוני, אבל הם לא יכולים לגעת ברוח. את הרוח רק אתה יכול לקחת מעצמך. עכשיו מה הוא בטוח? מה הדברים שלו אומר לו? שמה הולכים לקחת לו? את מה? את החיים. כי מה זה החיים בשביל אדם שהוא לא מקיים מצוות? מה זה החיים? הגוף. בא לי לקחת לו את הגוף, אז הוא בטוח שזהו, גם הוא. אבל הוא לא יודע שמה זה החיים באמת. למה הוא לא יודע מה זה החיים באמת? כי הוא התרפא ממצוות. אז מה אם הוא התרפא ממצוות? הוא לא בנה עולם רוחני. אדם שלא בנה עולם רוחני, הוא בטוח שמה זה החיים? החיים זה הגוף. אז בא הצרה, הוא נשבר. אבל בבוטחו בשם השם, אדם כזה, תסתכלו בפנים, שהוא בוטח בשם השם, ולא נשען כי אם על עוז השם וטובו. למה הוא נשען על עוז השם וטובו? כי הוא אדם מוכני, ויותו מתעלה מכל ההישענות על דמיוני תאוות משקרות. זאת תאוות, יש הרבה תאוות משקרות. כל התרבות המערבית מלאה בתאוות משקרות של שפייה, של בילוי, של יופי, של הנאות פיזיות, אבל זה תאוות משקרות בחף וגם משקרות בקוף. אם הייתי יכול הייתי לספר גם משקרות בקוף. שיקור בחף לשקר, לחיים שקרים. אבל האדם הזה הוא מתעלה, האדם שלנו שהוא מקיים מצוות, הוא מתעלה מכל ההישענות על דמיוני תאוות משקרות, אז ימצא אושרו גם ביום צרה. מה הכוונה ימצא אושרו? מה זה אושרו? כוח, גם ביום צרה יהיה לו כוח לעמוד מול כל צרה. אתם יודעים, זה מאוד ידוע, אתם יודעים, אני משרת בתפקיד שאני משרת, אנחנו נפגשים הרבה עם אנשים שמתעסקים במתים. אז אחד המומחה הגדול היום בארץ לענייני גבורה, לענייני זה הרב רוז'ה, רב רוז'ה מבת ים.
Thank you.